אמיתי. עם מתנחל שסימס לי דברים מקסימים משגעים. תראה, אני רוצה כל כך לקצר, שאני לא יודעת מה העיקר, אם העיקר הוא זה ש... לא, לא עושה. זה הסיפור מאוד מתנחל. אוקיי, סבבה. הוא היה חתיך. אוקיי, זה ממש חשוב מאוד. ואז הוא למד בחברותה, והיו הפרעות רבות בקשר שלנו. היינו באמת שונים גם בפוליטיקה שלנו, בראיית העולם שלנו, בראיית העולם הדתית שלנו, באי הסכמות הגברתיות שלנו, ובכל זאת ניסינו, ולא הצלחנו, ניסינו ולא הצלחנו, ובאחד ה-SMS'ים הוא כתב לי, שיקר, הבטחת שתשקרי ולא שיקר. אולי בכל זאת נשקר? ואמרתי לו, זה שיר, לא טעים מאז. אבל לפני ההופעות, הוא היה כותב לי בניין בחורי ישיבה, מתפלל עם ההצלחת הרופעת מבראש. שיקר, הבטחת שתשקרי ולא שיקר, הבטחת שתיקחי אותי, הנה אני בא. איפה את? יעידו שחצינו את הקווים.
טובים, וזה היה נעים, נעים.